מה שלומכן? טוב, תודה. אתן נראות נהדר. תודה רבה, גם את. תודה, איך אתן ככה נראות כל כך טוב? אנחנו פשוט אוכלות כל היום, לא יודעת. פלאפל גבאי. כן, 4 טעמים אני דווקא, אבל חומוס של הסורי. לא, האמת שאני מקפידה על תזונה נכונה. ממש. איך זה בא לידי ביטוי? מה את עושה? אני עושה פעם בשנה ניקוי רעלים של 4 שבועות. וואו, זה מדהים. כן, אצל פאולה, חברה שלי, חברה של עוד כמה, אבל אני עושה ניקוי פעם בשנה, אני מקפידה על מטבח כזה בלי יותר מדי. בעיקר אני מנסה לגוון באוכל, זה לא שאני לא אוכלת הרבה או אני לא אוכלת ג'אנק, אני בעיקר מגוונת. אני כן אוכלת חיטה, אבל אני גם אוכלת הרבה דגנים אחרים והרבה קטניות ומשלבת ועושה קצת פעילות ספורטיבית, עושה יוגה, כאילו את המינימום אבל עושה. מה איתך? זה המתכון לחיים הבריאים, איזה מינימום, זה נשמע נפלא. זה דורש מאמץ. אני חזק בג'אנק פוד, סתם לא. מתאמנת, מכון כושר, לא מספיק, אבל אני יכולה את מה שבא לי. אני חושבת כן, אבל בתכלס לחיים בריאים צריך לשתות מלא, לאכול טוב ולעשות ספורט. ספינינג. במקרה שלכם זה גנים בעיקר. לא, אי אפשר להסתמך על הגנים נראה לי. אפשר? לא. צריך לעבוד על זה, אבל לא כל כך עובדות. זורמות. ותגידו לי, כשאתם קמות בבוקר, איך אתם אוהבות את הקפה שלכם? אני לא שותה קפה. אז מה את שותה? אגב, בריאות. מה את שותה? תה. תה? איך את אוהבת? אני אוהבת קפה עם 1 סוכר, רגיל, עילית, טבעי, טעים, אבל לפעמים אני ממירה את זה במיץ תפוזים סחוט טרי, שזה ליגה בבוקר. כן, בריא ומזין וטוב. ותגידו לי, יש לכם טיפ לתת לצופים על איך לשמור על אורח חיים בריא נתנו מלא. אני ממליצה פעם בשנה. מה הכי חשוב? קודם כל פעם בשנה לנקות את הגוף, למה זה עושה ריסטארט. זה ממש כאילו להתחיל מאפס. אני ממליצה שתהיו מחוברים לעצמכם, זה הבריאות בריאות נפשית, בריאות הכי טוב. היי, פרש קיצ'ן.